שלום. בסרטון זה נכיר את משבצת שיתוף פעילויות ומשאבים. המשבצת מאפשרת למורה להעתיק פרטי תוכן מקורס לקורס בין הקורסים שלו. תחילה יש לבחור בהפעלת עריכה ולהוסיף את משבצת שיתוף פעילויות ומשאבים באתר המקור ובאתר היעד. אתר המקור הוא האתר ממנו רוצים להעתיק פריט תוכן, ואתר היעד הוא האתר בו אנו רוצים למקם את העתק של הפריט. להוספת המשבצת נבחר אותה מרשימת המשבצות. הנה משבצת שיתוף פעילויות ומשאבים. הוספנו אותה לאתר המקור, הנה היא, וניגש לאתר היעד, וגם בה נוסיף את המשבצת. שוב נבחר אותה מתוך רשימת המשבצות. משבצת שיתוף פעילויות ומשאבים. את המשבצת הזאת רואה המורה רק במצב עריכה. ובאתר בו מספר מורים בעלי הרשאת עריכה, כל מורה יראה רק את הפריטים שהוא העתיק למשבצת זאת. הנה אנחנו באתר היעד, והמשבצת נמצאת פה. כעת היא ריקה בשני האתרים, גם פה וגם באתר המקור. היא עדיין ריקה. לאחר הוספת המשבצת נוספה צלמית חדשה לסרגל עריכה של כל פריט, של משאב או פעילות. היא נמצאת בסוף, והתיאור שלה הוא העתקה למחסן שיתוף. לחיצה על הלחצן הזה, על הצלמית הזאת, תעתיק את אותו משאב, אותה פעילות, אותו פריט תוכן למשבצת שיתוף פעילויות ומשאבים, ואחר כך אפשר למקם אותה באתר יעד שאנחנו רוצים. אז אני בוחרת עכשיו להעתיק את המבחן המסכם לאתר אחר. אני לוחצת על העתקה למחסן שיתוף, אישור, ניגשת למשבצת פעילויות ומשאבים, והנה המבחן המסכם, העותק שלו נמצא פה. אני עוברת לאתר היעד, ואני מוצאת אותו במשבצת שיתוף פעילויות ומשאבים. אם אני לא רואה את זה, אני יכולה לרענן ב-F5, לטעון את הדף מחדש, והוא יופיע כאן. הנה המבחן המסכם. כעת נוספה צלמית חדשה בשורת העריכה, ועליה רשום העתקה למרחב לימוד נוכחי. לחיצה על הצלמית הזאת פותחת מלבנים מקווקווים בסוף כל יחידת הוראה. לחיצה על המשבצת המקווקבת, על המלבן המקווקו, תעתיק לכאן את הפריט. אני לוחצת כאן ביחידת הוראה אחת. וכעת יש לי את המבחן המסכם באתר היעד ובאתר המקור. זהו, עד כאן, בהצלחה.